כידוע, פרה אדומה, שלמה המלך ידע את כל הטעמים של כל המצוות, חוץ מפרה אדומה. ואמר, אמרתי, הרקמה, והיא רחוקה ממני. קושיה. מה מיוחדת? פרה אדומה שדווקא זה הוא לא ידע. יש הרבה דברים בתורה שהם חוקה. אפילו רש"י מביא שיש עוד לא פה, מקום אחר, שעטנז. אבל משה רבנו ידע גם פרה אדומה. אז למה לא הסביר? זאת ועוד. אחרי שרש"י אמר, זאת חוקת התורה לפי שהשטן ואומות העולם מונים. מונים הכוונה מענין, מצערים. את ישראל לומר, מה המצווה הזאת? ומה הטעם יש בה? לפיכך כתב בחוקה. גזיר האי מלפניי, אין לך רשות להרהר אחריה. אבל, אחרי סוף פרשה אדומה, פרה אדומה, אומר רש"י, ומדרש אגדה. העתקתי מיסודו של רבי משה הדרשן, וזהו. ויקחו אליך משלהם, כשם שהם פירקו וכולו. משל לבן שפחה, שטינף פלטין של מלך. אמרו תבוא עמו, ותקנח הצואה. כך, תבוא פרה, הוא תכפר על העגל. הוא מסביר הכל. רש"י בהתחלה אומר, זה חוקה. ובסוף הפרשה, כשהוא גמר להסביר, זהו פירושה לפי משמע והלכותיה, אבל רבי משה הדרשן יש לו פירוש. אז שלמה המלך לא למד רבי משה הדרשן? השטן ואומות העולם אומרים זה לא הגיוני, אנחנו אנשים הגיוניים, לא רציונליים, אתם לא יודע מה, אמא פזיזה. אז מה, נסכם את השאלות, למה דווקא זה שלמה לא ידע? בית, איך רש"י אומר שזה חוקה אם רבי משה הדרשן פירש? הקושיה השנייה אפשר לתרץ. זה לא ממצה את הנושא. יש טעם, אבל זה לא הטעם, זה לא מספיק. זה לכפר על חטא העגל. לא לגמרי ברור. אבל מה עם הקושיה הראשונה? תשובה. פרה אדומה. כן. נכון. כל טעמי המצוות,
נכון, לכן אמרתי, אני רק מתרץ את הקושיה השנייה, לא הראשונה. קושיה השנייה, איך השיום אומר שזה חוקה, אם יש לך ממשה הדרשן? אמרתי, יש טעם, אבל הוא לא ממצא. אבל נשארה הקושיה הראשונה, שלא תרץ. שהיא הקושיה הכבדה. אם כן, ברור שפרה אדומה, זה נוגע למוות. המוות מפחיד. אבל למה אדם מפחד מהמוות? יש קצבה לחיים. למרת, הלכת, שלום. מה אתה נלחץ? כאילו מגיע לו לחיות לעולם. תגיד תודה מה שקיבלת. תשובה. ודאי שמגיע לי לחיות לעולם. כי אדם הראשון, אתה היה צריך לחיות לעולם. ומה שאנחנו לא חיים לעולם, זה תקלה. זה עונש. זה בגלל החטא. כמובן, אז אל תחטא, אל תחטא, אל תחטא. אני בדרגת אדם הראשון, שבלכו ערומים ולא התבוששו, שהיו קדושי עליון. מה אתה מדבר? אדם הראשון זה דרגה נבואית. מעל זו של משה רבינו. כי משה רבינו היה צריך לפרוש מן האישה. ואדם הראשון לא היה צריך לפרוש. שמונה מדרגות בסוף אורות הקודש א', של הכרה, השגה, רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, זי הרע אילאה שבתחיית המתים. אז אנחנו לא דנים עכשיו, אולי נחיה לעולם, אולי אפשר לתקן את המצב. לא לעזות. אבל באופן עקרוני, זה מהות האדם לחיות לעולם. ולכן, בצדק, אני מתוסכל שאני לא חי לעולם. אני לא רוצה למות. אין לי תחליף. אף אחד אין לו תחליף. אין שני בני אדם אותו דבר. עכשיו אם אני הולך, זה נזק בלתי הפיך. אי אפשר למצוא אחד ממקומו. למה נברא העולם, האדם יחידי? בשבילי נברא העולם? אבל בית הקברות מלא אנשים שאין להם תחלופה. זה משהו בתפקיד, בסדר. מצאנו מנהל אחר לחברת הפוספטים. אתה מדבר על האדם עם האישיות המיוחדת שלו. האדם הוא מיוחד. הוא מיוחד במיליארדים של דברים לעומת חברו. בעולמו, פנימי, בשכלו, ברגשו, ברצונו. עכשיו המיוחד הזה הולך. זה מעצבן. זה מתסכל, זה מצער, אני לא רוצה למות, זה לא ישר, זה לא צודק. ולכן אדם, באופן מודע או לא מודע, יש לו יראת המוות. למה? כי זה לא נורמלי. וזה בגלל החטא אדם הראשון. עזוב. זה לא בגלל החטא אדם הראשון. אז מה אני אעשה עכשיו? כשאני מת, אז חיפשו ומצאו חלופות, נחמות. נחמה מספר א',
כן, הרב קוק כותב. המוות מום הוא ביצירה. זה מום. זה מחלה. זה לא נורמלי. מום ביצירה שיש להעבירו. זה אסון הכי גדול על האדם, על האדמות. אם כן, פתרון ראשון, הערכת החיים. אם אדם חי 100 שנה ולא 50, זה פחות מעצבן. ו-50 יותר מ-19. ו-120. הרפואה דוחה את שערי המוות. טוב, טוב. בסדר, בסדר. אתה דוחה את הקץ הנורא. אבל עזוב שיש קץ נורא. נכון, נכון, זה נחמה. תשובה שנייה. ילדים. הילדים שלך זה אתה. חצי אתה. חצי אשתך, חצי אתה. אתה זורם בילדים שלך. זרימה קצת בעייתית, לא משנה. זה אתה. זה נשמתך. היא שם. אלה תולדות יצחק, אלה תולדות אברהם, אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק. רגע, אומרים חז"ל. אלה תולדות יצחק, אברהם! תולדות יצחק, אברהם. אברהם נקרא יצחק, יצחק נקרא אברהם. יעקב נקרא יצחק, יצחק נקרא יעקב. אומרים חז"ל, מילתא מיקתא, שזה מתרץ את הקושייה, 400 שנה במצרים, ביחצי, כי זה מתחיל מיצחק, מגלות יצחק. אבל כתוב לא יצחק, כתוב הם. הם יצחק, יצחק זה הם. אז הבן שלך, חצי נשמה שלך עם הבן שלך. נכון, נכון, נכון. זה מנחם, אבל, זה לא אני. נכון. נכון, יש הילדים יורשים אותך. לא ירושת כסף. ירושת נשמה, ירושת אישיות, ירושת רוח. אבל מה הייתי? תירוץ שלישי. כלל ישראל. אתה נבלע באומה, בעם. עם ישראל לא מת. יעקב אבינו לא מת, עם ישראל לא מת. מזרו בחיים, אף הוא בחיים. בתוך עמי. אנוכי יושבת. לא, לא, אגו, חלק מן האומה. שלהבת קטנה, חלק מאש גדולה. האומה היא נצחית, אני ניצץ באומה, ולכן אני נצחי. נכון. אבל מה איתי? נכון. תירוץ רביעי, עשיתי מעשים טובים, עשיתי מצוות, למדתי גמרות, השארתי הרבה דברים. הדברים האלה זה אני פה. נכון מאוד, נכון, נכון. אבל מה איתי? שכחתי, מה איתי? תשובה, הגוף מת, אבל הנשמה נשארת. עולם הנשמות. זה כבר דבר מעניין. הנשמה שלי נשארת. לנצח. ברוך השם. עולם הבא. ומה עם הגוף? מה, שטויות גוף. שטויות, שטויות. לא, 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 לא כל כך שטויות.
אם זה שטויות, מה הקדוש ברוך הוא? עשה גוף שזה שטויות? אז למה הוא עשה גוף בכלל? זה חד פעמי לזרוק, לך, לך, לך. וכל המצוות של הגוף, זה גם לזרוק. כל הכשרות וכל השבת וכל וכל, זה גם לזרוק, זה גם חד פעמי, עטיפה. וגם הציצית, אם אין גוף אין ציצית. הגאון מווילנה בכה לפני מותו. אני יכול בעולם הזה, בכמה קופיקים, לקיים מצוות ציצית, ואני מת ולא אוכל לקיים מצוות ציצית. טוב, אבל הנשמה זה העיקר. אני לא אמרתי זה לא העיקר. אבל גם הגוף זה בן אדם. איך אני אהיה? אני נשמה בלי גוף. מה אני אעשה כל היום? רמאים! רמאים! המוסלמים, אני בעולם הבא, מלא אוכל, מלא פריסראי, כמו שאומרים בערבית, ביידיש, מלא, מלא נשים, מלא בתולות, עין בתולות, רגע, מה עם הגן עדן של הבתולות? זה בן אדם נשאר, זה בן אדם. וזה אוכלים ושותים. אבל זה עולם הבא. אין אכילה, אין שתייה, אין אספקה, אין ישיבה, אין עמידה. ומה אני אעשה שם כל היום? שיעורים, בסדר, שיעורים. מה, אתה לא בעד שיעורים? כן, בעד שיעורים. אבל, זה... אז בשביל מה נבראתי בגוף? חמסתם לי את הגוף. תשובה, תחיית אמיתי. עם הגוף. אני גוף שלי. שולם עלייכם רב גוף. מה שלומך? נשמה. פה הביטוי, נשמה. גוף ונשמה יהיה. הרבה זמן לא ראיתי אותך. כמה מיליונים שנים. איך אתה מרגיש, גוף? בסדר, זה... הייתי בקבר? ואת נשמה, מה זה? נא להכיר, נא להכיר. הגוף שלי, הנשמה שלי. תחיית אמיתית. זה הנחמה. קושיה. אז בשביל מה להרוג אנשים ולעשות להם תחיית אמיתית? זה רעיון. שלא ימותו. רעיון מבריק. לא חשבתם על זה. בכלל לא מבריק. כי השידוך בין הגוף והנשמה הוא לא עולה יפה. הזוגות האלה, גוף ונשמה, עולים על סרטון, ויועץ נישואים ביניהם לא מצליח. רוב האנשים, הגוף מטמא את הנשמה, מלכלך את הנשמה. הגוף הוא כזה גופני, הוא כזה בהמי, הוא כזה מגעיל, הוא כזה מלוכלך, הוא כזה אכבד, נורא ביום. נורא ואיום הגוף הזה. הוא מסתכל בגוף שלי, מסתכל, איזה... מפלצת! הרב, כן, אני מפלצת! אני יודע, אני יודע. הרב יודע. חיתת לי בסמארטפון? לא, לא. יודע, בלי סמארטפון.
איך הרב יהודה ביסמרק? ניסיון, כמה אלפי שנים מסתבר. הרוק גוף הזה מטמא את הנשמה, נורא והיום. זה רוב האנשים. מיעוט האנשים, הנשמה יורקת דם בתוך הגוף. לוחמת, לא נותנת לגוף לטמא אותה. זה נקרא טהרה. טומאה, טהרה. אבל זה יחידי. ויחידי יחידי. הנשמה לוקח את הגוף, ומרימה את הגוף, ומביאה את הגוף לעבוד את השם. זה נקרא קדושה. מסילת ישרים, פרק כ"ו, קדושה. זה יחידי יחידים, זה משה רבינו, אין אדמה, אברהם אבינו, זה לא אנחנו. וטהרה, רוב המין האנושי לא. כלומר, השידוך הזה עולה על סרטון. אז מה נעשה? מה עושים כששידוך עולה על סרטון? Get away. המצאה. אם כן, get away. גוף, נמאסת עלינו עם כל הלכלוכים שלך. איך אתה יודע? שתוק. תיכנס לאדמה ותירקב. ותפסיק. עם הלכלוך שלך, אוקיי? נשמה, במרומים, בלי גוף. שיעורים, תורה, הנשמה מזדקחת. הגוף מזדקח, בתחילת המתים נפגשים יחד. זה התוכנית האלוקית. קוראים לזה איגוף. המוות זה איגוף כדי להגיע לתחיית המתים. שזה יותר מכל החיים שלנו. זה התוכנית האלוקית. אשר יעשה ישירות תחיית המתים. הוא עשה ישירות, אבל הם חוטאים. אשר יעשה גוף שלא חוטא ונשמה שלא חוטאת. גמרנו עם כל העצות שלך? מינו אותך יועץ לקדוש ברוך הוא. אז אין בחירה חופשית, אין כלום, בסדר, אפסיק, תתיה עצות. אחרי זיכור, נפגשים. וזה, אם כן, פתרון המוות, זה בעולם הבא. בעולם הבא עולם הנשמות, בעולם הבא, עולם התחייה. כשכתוב במשנה, בגמרא, עולם הבא, לפעמים הכוונה עולם הנשמות, לפעמים הכוונה עולם התחייה, לפעמים הכוונה שניהם, לפעמים מחלוקת. זהו, כל האפשרויות. A, B, A, B, A, O, B. מתמטי. אבל עולם הבא, אנחנו לא מכירים, אנחנו לא יודעים מה יש בעולם הבא, אין לנו מושג. ושלמה המלך גם לא, והנביאים גם לא. אני לא יודע מה זה גוף בלי נשמה. לא, זה אני יודע, אני לא יודע מה זה נשמה בלי גוף. בקושי אני יודע מה זה נשמה. לדעת מה זה נשמה בלי גוף? הגמרא סוף ברכות, פרק ה', כל הנביאים לא נתנבאו אלא על ימות המשיח, אבל לעתיד לבוא, עין לא ראתה אשר אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. עין לא ראתה אלוהים זולתך. גם הנביאים שרואים למרחוק, הם לא ראו מה זה עולם הבא.
כי הנביאים הם בעולם הזה. אז הם לא יכולים לדעת מה זה עולם הבא. זה מציאות אחרת לגמרי. זה פלנטה אחרת. ולכן לא יודעים מה זה פרה אדומה. שמתהרת לקראת, מתהרת את תאומת המוות. איך פרה אדומה מתהרת תאומת המוות? אני באמת לא יכול להבין. כי אני לא יודע איך מתארים תאומת המוות. אבל אמרת רעיונות יפים, תודה רבה, כן. הערכת חיים וילדים, ולאומי ומעשים טובים. כן, כן. זה חלקי. המנוחה האמיתית, זה עולם הבא. אבל אני לא יודע מה זה עולם הבא. אז אני לא יודע מה זה פרה אדומה. גם שלמה המלך לא ידע. משה רבינו ידע. איך הוא ידע? משה רבינו. הוא ידע מה זה עולם הזה, ומה זה עולם הבא. איך אתה יודע שהוא ידע? כי הוא נתן תורה. תורה זה מהעולם הזה או מהעולם הבא? זה שווה העולם הבא. התורה זה לא דברים פשוטים, רציונליים, אנושיים, שכליים. התורה זה מעל, זה טרנסנדנטי. התורה יונקת מן העולם הבא, ולמפני העולם הבא, ומעל העולם הבא, ומעל כל העולמות. תסביר, מה תסביר? כל טעמי מצוות, זה מסביר את ההשלכה של התורה בעולם הזה. זה כל טעמי המצוות. כי אני מכיר עולם הזה. אז זה טוב בעולם הזה בגלל זה, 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 זה. אבל זה גרוש. עיקר המצווה מהתורה. זה לפני העולם, לפני העולמים. וזה אני לא יכול לדעת. אבל משה רבינו כן. איך משה רבינו כן? זה לא הנושא. אבל אנחנו יודעים שמשה רבינו. איש האלוהים. הוא איש האלוהים. הוא איש והוא איש האלוהים. לכן משה רבינו ידע. הנביאים לא ידעו. גם שלמה המלך לא ידע להסביר מה זה פרה אדומה. אבל רבי משה הדרשן הסביר. משה הדרשן הסביר. הסביר קצת. אבל מה הסביר רבי משה הדרשן? חטא העגל, חטא העגל. מה זה קשור? פרה אדומה וחטא העגל. מה זה קשור? הסברנו. משה, זה האיש, לא ידענו מה היה אימו. הוא לא בא, הוא לא חזר. הוא לא, איך אומרים בעברית? הוא מנותק. הוא לא בעניינים. הוא עולם הבאי. הוא אמר לנו כל מיני דברים. עולם הבאי. וכל מיני מצוות מוזרות. פרשת קורח. צריך לקחת בגד. נשים חוטים. נשים חוטים. של מה כל החוטים? זה לזכור את השם. וטלית כולה תכלת. הוא אומר כאלה דברים. לא, אנחנו לא. לא, לא חולקים עליו. אבל זה לא בשבילנו. אנחנו בעולם הזה. דבר עולם הזה. דבר נורמלי. אל תדבר לי כזה דברים עליונים שאנחנו לא מבינים. זה לא מדבר אלינו. זה לא עוזר לנו. זה לא מרומם אותנו. דבר בשפה שלנו. אתה מדבר שפה מוזרה. Hebrew man. Speak Hebrew. I don't know to speak. איך אומר לזה? Hebrish. נכון? ככה קוראים לזה? Gibrish. שלא מבין כלום. מבין כלום. Speak Hebrew. Don't speak Gibrish. זה Gibrish. כמו שאומר. ולכן.
אנחנו רוצים מצוות, רוצים תורה, אבל לא דיוק על הדברים האלה. אנחנו רוצים לעבוד את השם. אנחנו, נעבוד את השם בצורה אנושית, נורמלית, רציונלית, וקרובה לנו. ניקח עגל, עגל מלא כוח, מלא עוצמה, חורש, עובד, הנה, שמים אותו, אנחנו, זה הדגל, דעגל, מסתכלים על העגל, וגם אנחנו נהיה עגל, אפשר לומר אנחנו נהיה נמר, אז כנמר, רץ כצבי, גיבור כאריה, זה דיבורים לעניין. זה חטא העגל. חטא העגל זה לא כפירה. ספר הכוזרי. חטא העגל זה לא עבודה זרה. ספר הכוזרי. חטא העגל זה שיטה אחרת לעבוד את השם. שיטה יותר קרובה לנו. אנושית. אנושית בהמית. בהמה? מה אני יכול לעשות? יש בהמה בי. נסתכל בבהמה, אני ארמם. נו, אז מה הבעיה? שיעשו כמו בהמה. אם אתה עובד את השם, על פי אמות מידה, רציונליות, אנושיות, אנושי, אנושי זה מחולק לשתיים אנושי. אדם, נשמה ובהמה. נפש אלוקית, תניא פרק א', נפש בהמית. משה רבינו מדבר נפש אלוקית. הוא מרחב. אנחנו רוצים על פי הנפש הבהמית. ניקח את הנפש הבהמית. נאלף אותה, נסדר אותה, וזהו. בשכל ובדעת ובהיגיון. זה חטא העגל, שלפי רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, שער א' פרק ו' הגעה, זה חטא האדם הראשון. אנחנו רוצים לעשות טוב. אנחנו לא רוצים לעשות רע. אבל אנחנו יודעים מה טוב ומה רע. אנחנו נקי אלוהים יודעי טובה. אלוהים, הוא אומר דברים שאנחנו לא מבינים. מכל עץ הגן נכון תאכל, מהעץ הזה לא תאכל, אנחנו לא מבינים. זה גדול עלינו. אנחנו קטנים, מי אנחנו הקטנים? בוא, זה. תעשה לנו בקטנה. זה אותו חטא. זה חטא אדם הראשון, פרט, זה חטא העגל, כלל. נו, אז מה הבעיה? הבעיה היא שאולי על ידי מוסר כזה ותורה כזאת תוכל להיות טהור, אבל קדוש לא תוכל להיות, אולי תוכל להחזיק מעמד. נגד הגוף, לאלף את הגוף, לא לתת לגוף לדרוס אותך. אדם רוכב על הסוס, הוא מאלף את הסוס. ולא שהסוס יפיל אותו אל הקיר כל 10 מטר. אבל קדוש, אתה לא יכול. כי קדוש זה עולמות עליונים. אנחנו מבינים מה זה אדם קדוש. אנחנו מבינים מי זה יעקב אבינו, אדם קדוש. שחולם על מלאכי אלוקים על יורדים בו. מה זה קדוש? קדושים תהיו כי קדוש אני. זה באמת נימוק. זה נימוק. אדרבה, היה צריך להיות כתוב. לא תהיו קדושים כי קדוש אני. לא נכון. קדוש אני השם מקדישכם. אני יכול לקדש אותך. כן, אבל זה לא בשבילנו. אני אומר לייט. כלומר,
זה לא יפתור את הבעיה. או שתהיה תמה, או במקרה הכי טוב תהיה טהור. טהור מתגבר על היצר, יפה מאוד. אבל אתה לא תהפוך את הגוף לקדוש. אני בנו בני זוג שחיים באהבה ואחווה ושלום ובריאות. אלא, בסדר, נו. יש בני זוג רבים, מכים אחד את השני בבוקר עד הערב. יש בני זוג, אבל זה הפסקת אש. לא רבים, לא מכים, לא מעליבים. אבל הם כבר לא אוהבים. זה רוב הזוגות. הם אוהבים. מתים אחד על השני. מתים אחד עם השני. אחד אמר לי, שני היו מאושפזים בבית חולים במחלקות שונות. זקן, הוא מת, אחרי חצי שעה השני מת. הדוד השני מתה בגיל, לא זוכר, 90 וכמה, אחרי שבוע, הדוד שלי מת. הוא לא יכול לחיות בלעדה. הוא לא יכול להיות. אבל היה חולה. אני יודע שהיה חולה, שנים היה חולה. אבל הוא החזיק. אז היא מתה. אין לו מה לעשות. מת. אז הנשמה בגוף, שזה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. ועיר הארץ מכבודו. אי אפשר על ידי מוסר אנושי, רציונלי. כי אתה רוצה לרומם למעלה, למעלה. לכן צריך את העגל. זה מה שאומר רבי משה הדרשן. המדרש מיסודו של רבי משה הדרשן. אז הסברנו מה זה פרה אדומה. לא הסברנו כלום. רק הסברנו שזה תיקון על העגל. את העגל. שזה, הסברנו שחטא העגל הוא מונע את הניצחון על המוות. זה מה שהסברנו. אבל איך? איך אתה מנצח את המוות? אני לא יודע. כי אני לא יודע מה זה עולם הבא. גם שלמה המלך לא ידע. למה אני לא יודע? הנה, אני אסביר לך. בעולם הבא אין אכילה, אין שתייה, כן. יש שיעורים של הפרשת השבוע, כן. כל יום חמישי בלילה שוב חצה עבודה. בעולם הבא, כן. שבוע הבא לא, כי אני אצל בר מצווה. טוב, טוב, נו, באמת. אני מבין מה זה שיעור פרשת השבוע בעולם הבא. אני לא מבין. אבל יש הרבה תיאורים. זה משלים. הרי אין גוף. אין אכילה, אין שתייה. אין ישנה, אין יקיצה. אני לא יודע מה זה. חסיד חלם בלילה שהוא בעולם הבא. צדיקים יושבים, ותחותם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. אמר לרבו בבוקר, די משעמם שם. מה, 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 מה זה פה, גן עדן? אמר לו, זה לא הצדיקים בגן עדן, זה הגן עדן בצדיקים. מה זה נהנים מזיו השכינה? זה תלוי. אמור לי, במה אתה מאוהב פה? ממה אתה מתלהב פה? מה אתה מעריץ פה? ואגיד לך, אם תהנה מזיו השכינה או לא? בדי שמותר לאכול, אבל התלהב מאוכל. היה כזה צ'ולנט. תראה, צריך לאכול צ'ולנט, אבל לא, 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 לא להתלהב. הרמב"ם מורה נבוכים. מי שמתלהב מאוכל, דומה לאנשים שיושבים בבית שימוש קבוצתי ומחליפים חוויות, איך שם הם מצליחים לעשות צורכיהם. זה אתה, איך אתה עושה
אני, יש לי חצי עצירות, חצי שלשול, ולקחתי כדור שהפך את העצירות לשלשול. אבל תיזהר, בוא תראה לי את השלשול. אתה מגעיל. ומי שמדבר על האוכל זה עוד יותר מגעיל. כי לכת לשירותים חייבים, לאכול, אפשר להתאפק. לא תתלהב מהאוכל. לא תתלהב. פעם שאלנו אמרנו שהוויכוח גדול בבני ברק. כי אחד, הוזמן אצל השני, ושאל אותו, אמר, או, תודה רבה, זה טעים, איך הכנת את זה? האם מותר או לא? מצוך הבצחה בדבר דבר. הכנה משבת לחול. אז הוויכוח הזה הגיע לגדולי בני ברק, ובכל העיתונים המקומיים של הצדיקים היה, ואחד אמר, זה לא הכנה, הוא לא מתכוון להכין, וזה מצווה, ובשביל מצווה מותר להכין, הוא לא התכוון להכין, הוא רק יסקרן איך זה נעשה וכולו וכולו. ואחד מהגדולים שם אמר, אולי אורי קניבסקי, אני לא מבין. זה מה שמעניין אתכם? איך הכינו את התשובה? אני לא מבין. איך אפשר להתעניין? ובדרכם הכינים שוב. מה, אסור? לא אמרתי אסור. אבל אם אתה נהנה מזיבת שונית, לא תהנה מזיב השכינה, כי השכינה זה לא תשול. כדכתיב, ממתי קוראים את השמה בשחרי, מי שיבדיל בין תחלת לקרתי. תחלת זה שמיים, קרתי זה ירקות. השמיים זה לא ירקות. זה לא סלט ירקות ולא מרק ירקות. אתה לא מבין את ההבדל בין שמיים וירקות? כי זה דור, נהנתן. אז הוא הפך את השמימיות, את הרוחניות, את עבודת השם, לירקות. אז אתה לא נהנה מזיו השכינה. אבל אני לא יודע מה זה ליהנות מזיו השכינה. אני לא יודע. ולכן, אי אפשר לדעת מה זה. יש גם הגיהנום. יש גם חיבוט הקבר. יש גם כף הקלע. כל מיני טיפולים כדי לנקות. יש שטיח מלוכח, ארבע חבר'ה, אתה לוקח כזה מקל, שפיים, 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 להוריד את כל האבק. אותו דבר, מגיע לגן עדן, ארבע מלאכים תופסים אותך, אחד שטוק בסוג, כדי לנקות אותך. אלי זה לי, אני לא רוצה למות. לא שונים אותך, תגיע. זה נקרא חיבוט הקבר, וכף הקלע. יש משל כזה, מה קורה בעולם הבא. התינוק במעי אמו. הוא מכיר את העולם החיצוני? הוא לא מכיר. בכלל הוא לא מכיר, הוא בעולם אחר לגמרי. הוא נולד. הוא רואה. עולמות אחרים. לכן תרצנו. למה לא מבינים פרה אדומה? רגע. אתה אומר, פרה אדומה זה לתאר מטומאת המוות. ואיך זה מתאר מטומאת המוות? אבל אני אמרתי שאני לא יודע. כי אני לא יודע מה זה. איך? עולם הבא. אני לא יודע מה זה. ורבי משה הדרשן, הוא אומר לך פירורים. הוא אומר לך, זה דומה לך את העגל. אז הוא מסביר על פי חטא העגל את הדברים. זאת חוקת התורה. למה זאת חוקת התורה? זאת חוקת הפרה. כי כל התורה היא חוקה. כל התורה היא מעל השכל. אז אם כל התורה היא מעל השכל, אז כל התורה כולה היה צריך לא להבין את המצוות. נכון.
כל התורה כולה אנחנו לא מבינים טעמי המצוות. אז למה יש טעמי מצוות? איזה פירור. מה, אני לא מבין לא תרצח? לא. למה לא לרצוח? למה לא לרצוח חולה סופני שסובל? למה לא להרוג חולה נפש שסובל? קודם להרוג חולים סופניים, אחר כך להרוג משוגעים, אחר כך להרוג סוענים, זה בני אדם, זה הולכים יגיע ויגיע מה, אחר כך להרוג קומוניסטים, אחר כך להרוג יהודים. עד כאן היטלר. לא תגנוב. מה, אני לא מבין לא תגנוב? לא. אתה לא מבין לא תגנוב. אני? כן, כן. כי אתה מגיש קבלות מזויפות. אתה גונב את המדינה. כי אתה משלים ציוד בצהל. אז אתה גנב. כי אתה גונב מס הכנסה. אז אתה גנב. זה לא תגנוב, כן. כי אתה מוריד תוכנות מהאינטרנט שעולות $1,000 חינם, גנב. כי אתה הולך בחנות, קונה בגד, לובש אותו, מחזיר אותו אחרי שבוע. גנב. כי שמלת כלה זה עולה 10,000 שקל. הולכת לחנות, לוקחת שמלת כלה, הולכת לחתונה, למחרת מחזירה. גנב. אז זה חוק שמותר. אבל מה אפשר לעשות אחר כך עם השמלה? אי אפשר למכור אותה. מפסידים בארצות הברית כל שנה. ככה עשרות מיליארדים מיליארדים. הגנבים, גנב לך ארנק מן הכיס, מיני גרושים. אבל זה לא תגנוב. אז למה יש חוק כזה? חנויות, איך אכפת להם. לא כולם עושים את זה, כדאי להם, חשבון כדאיות, מעלים את המחיר, וכו' וכו'. אתה גנב. מוכר תפוחים טובים למעלה, ולא טובים למטה, גנב. עין מסילת ישרים, פרק י"א. כל השיטות כדי לגנוב. כל יום 1,000 אנשים שואלים אותי אם מותר לגנוב. הם לא שואלים מותר לגנוב. האם מותר לקחת בקבוקים מן המחזור? אבל זה שלהם. לא, אלא להם קניין חצר וקניין חצר. אז מה אתה חושב, סתם הוא איזה שם? סתם כדי שתיקח בקבוקים? לא, אני אחזיר. לא, עזוב. הם לא מסכימים. אתה גנב. אתה מבין? אז זה לא מספיק, השכל האנושי לא תגנוב. יש כל מיני גונב. יש גם גונב דברי תורה. רואה דבר תורה יפה, אומר בשמו, גנב, זה שלו, גונב דברי תורה. מה זה? באוניברסיטה צריך לעשות עבודות. לוקח עבודות, מעתיק וזה. אבל המרצה הוא לא אידיוט, עולה על זה. גונב, חומד, נואף. אני נואף? כן, אתה נואף. במה אני נואף? אחר מסילת ישרים י"ד. אתה מסתכל עליה. אתה צוחק איתה. אתה מריח את בשמיה. אתה נוגע בה. אתה חושב עליה. אתה נואף. הוא אומר מסילת ישרים. זה נואף. מה, זה פה בני ברק? לא, פדואה. מסילת ישרים, הרמח"ל היה גר בפדואה. עיר באיטליה. לא כתוב לטהר. כתוב שפרה אדומה מסלקת
טומאת המוות. איזה סילוק? סילוק של טהרה? סילוק של קדושה? אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים כלום. לוקח פרה, אדומה, עושה דברים מוזרים. אנחנו לא מבינים. בדחון. אנחנו לא מבינים מה זה עולם הבא. לא מבינים כלום. בקושי מבינו עולם הזה, אבל לא עולם הבא. לכן, תרצנו. את הקושי הראשונה. וגם השנייה. זה הדבר הכי קשה בעולם. המוות. אבל אין ברירה. עיין. מאורות הראייה דלת ריש פי אלף. מאורות הראייה הזה זה על ארבע פרשיות. פרשת פרה. מסביר את זה על פרשת פרה. לא כל מה שאמרתי. חלק גדול. וגם אמרתי דברים שלא כתובים שם. אחרת זה גניבה. יודעים שאתה גונב הכל מהרב קוק. כשמת הרב קוק, אמר הרבי מקוצק, נו, נפטר הגנב מווילנה. מה? משה עלה למרום, המלאכים לא רצו שיקח את התורה, אז הוא גנב את התורה. וגם הגנב מווילנה עזר לו לגנוב את התורה מהמלאכים. הגנב מווילנה. זה בסדר. זה פירוש מגניב. היום גם סיפרתי דרוש כדי לסיים, ששמעתי ממישהו. אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית את עצמו באוהלה של תורה. אז איך כהן נכנס לבית המדרש? אם הם מתים, תשובה. זה מת מצווה. אז מותר לכהן. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, בשם הרמץ, הרב מרדכי ציון, רמץ, נכון, בהלכות שבת, שלא יעשה, יתמין ברמץ, בשם הרדח, הרב דוד כהן, שאיך יחזקאל הנביא נכנס לבית קברות, כבר היו כהן, תרצו התוספות, פיקוח נפש, לחיות מתים. אבל פיקוח נפש זה לחיות, זה כדי שמישהו חי, לא ימות. תוספות מחדש חידוש. גם מי שמת, להקים אותו לתחייה. אז מותר לכהן להתאמה למת כדי להקים אותו לתחייה. אז אותו דבר פה. התורה, הוא ממית את עצמו על התורה, אבל התורה מחיה אותו. ולכן מותר לכהן להיכנס. איזה פירוש יותר יפה, הראשון, השני. זה פירוש, זו שאלה מאוד מאוד כבדה, שנשאיר פתוח, כי בדור שלנו אוהבים ספק, פלורליזם, רוחב ואמונה רכה, סופט. אולי יש אלוהים? אולי אין? כי צריך ראש פתוח. אז אולי הפירוש הראשון, אולי הפירוש השני, אולי שניהם, אולי אף אחד.
או להקושה לא מתחילה, כל אחד שעניינו. טוב.